תהו אדוני אלוהינו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך, ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה. קריאת הפסוק מסופו לתחילתו. יהיה בבד, בד, זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף, סמין, לך, קח, משה, אל אדוני. ויאמר יהיה בבד, בד, זכה ולבונה, סמין וחלבנה ושחלת, נטף, סמין, לך, קח, משה, אל אדוני. ויאמר יהיה בבד, בד, זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף, סמין, לך, קח, משה, אל אדוני. ויאמר. אותיות הפסוק לעיל כאשר הופכים את האותיות של כל מילה ובניקוד מיוחד. היה הוא יה, דבב, דב, החזו, הנו ולבה, מו ימסה, הנה ולחאו, תלו חשבה, פותנה, מיימסה, חלה, הוקה, הושמה, לאו, הווה, רמאיהו. ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח ממולח, טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבעד לך שמה קודש קדשים תהיה לכם. ונאמר והקטיר עליו אהרון קטורת סמים בבוקר בבוקר, בהטיבו את הנרות יקטירנה, ובעלות אהרון את הנרות בין הערביים יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. תנו רבנן, פתאום הקטורת כיצד? 368 מנים היו בה, 365 כמניין ימות החמה, מנה בכל יום, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ושלושה מנים יתרים שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מהם מלח אופניו ביום הכיפורים, ומחזירן למכתשת בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה. 11 סמנים היו בה, ואלו הן הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה, משקל 70 מנה, מור וקציעה ושיבולת נרד וחרקום, משקל 16 מנה, הקוסט 12, קילופה 3, קינמון 9, בורית קרשינה 9 קבין, ין כפריסין סין תלת וקבין תלתה, ואם לא מצא ין כפריסין, מביא חמר חיוור עתיק, מלח סדומית רובע, מעלה עשן כלשהו. רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן כלשהי, אם נתן בה דבש פסלה, ואם חיסר אחת מכל סמה מניה, חייב מיתה.
רבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אינו אלא שלף, הנוטף מעצי הכתף, בוריד קרשינה למהיבאה, כדי לשפות בה את הציפורן, כדי שתהה נאה, ין כפריסין למהובה, כדי לשרות בו את הציפורן, כדי שתהה עזה, והלא מרגליים יפין לה, אלא שאין מכניסין מרגליים במקדש, מפני הכבוד. תניא, רבי נתן אומר, כשהוא שוחק, אומר הדק היטב, היטב הדק, מפני שהכל יפה לבשמים. פתמה לחצאין כשרה לשליש ולרביע לא שמענו, אמר רבי יהודה, זה הכלל, אם כמידתה כשרה לחצאין, ואם חיסר אחת מכל סממניה, חייב מיתה. תנבר כפרה, אחת ל60 או ל70 שנה, הייתה באה של שיריים לחצאין, ועוד תנבר כפרה, אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה, ולמה אין מערבין בה דבש? מפני שהתורה אמרה, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו איש של אדוני.